הרגע הנכון לומר לך בגוף ראשון, פנים אל פנים, שלא הרגשתי כך שנים, שבי פלאים את עושה, שעצור המסע בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים. שזרתי מילים של אהבה, חיפשתי סיבה טובה, אבל לא יכול שיעבור עוד יום של חול מבלי לעשות חג בלב, כי אני גבר אוהב בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים. בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור. בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים בגוף ראשון, שר אלייך להיות אחרון בחייך, איתך להשלים סיפור חיים, לצאת לאור מן הצללים.